מחפשת אותך כבר שעות. לכל החברים שלך התקשרתי. לא היית היום בבית הספר, לא הלכת לחוג שלך? יש לך מושג כמה דאגתי? תענה לי, אני מדברת עליך. את צועקת, את עם חברים. זה לא מעניין אותי. סיבן החונכת שלך התקשרה, חיפשה אותך בכל העיר, אבל אתה מבלה עם הפושטקים האלה, עושה מה שאתה רוצה. אני כבר נשברים מהבית הזה, מה את רוצה ממני? שתתנהג כמו בן אדם. זה מה שאני רוצה. ואתה לא תדבר אליי כמו אל אחת החברות שלך, שמעת? שמעתי, תעזבי אותי כבר. דיברתי היום עם העובדת הסוציאלית. החלטנו לשלוח אותך לפנימייה בצפון. אני חושבת שזה הכי נכון לך. אני כבר לא יכולה להתמודד איתך יותר. אז את מוותרת לו. אבא שלך ואני כבר לא יכולים להתמודד איתך יותר. אבא? אל תדברי עליו בכלל. נמאס לי שהוא כל הזמן מחליט בשבילך, מה לעשות? זה אבא שלך ואת צודקת ולא עושה עם עצמך כלום. אני מבקשת ממך. מה, אין לך פה? את לא יודעת לפתור דברים. תמיד את חייבת לעשות מה שהוא אומר. זה לא אמר לך לשלוח אותי לפנימיה, נכון? תעני לי! זה לא כל כך פשוט, אני רק רוצה את טובתך. את לא רוצה שירת, מה שאת עוברת. נמאס לי שהוא מרים עלייך ידיים ואת לא עושה עם זה כלום. מיכאל, אתה חייב... אני לא חייב שום דבר. אין ברירה. ברור שאין ברירה. את נותנת לו להרים עליי ידיים ואם לא עליי, אז עלייך? מה הוא חושב לעצמו? שאנחנו רכוש שלו? שהוא יכול לגעת בנו כמה שהוא רק רוצה? רע לי עם זה אמא, רע לי ואני לא יכול לסבול את זה כבר. אני לא ישן בלילה, הסיוטים. מהמחשבה שהוא יתפרץ אליי לחדר והרביץ לי שוב. מה הסיבה? רק תגידי לי מה הסיבה. מה עשיתי לו? אני הילד שלו, לא? אמא, אני צריך את העזרה שלך. לא יכול לראות אותך סובלת. ורוצה לעזור, את יודעת, זה קשה. כי ככל שאני מנסה להחביא, אז ככה זה יוצא. לא יכול לראות אותך מושמדת, למרות שלא רק הוא אשם. ואוהב את שניכם, את יודעת, זה חוצה. את ודאי עייפה, ודאי מבינה, מגיע לך יותר. מיכאל! מיכאל! כל הזמן בוכה שאין לך ילד, והפרחים אצלך בגן הם רק נופלים, והזמן שלך הוא רץ ממש כמו ילד, ויש לו כוח הוא מושך, אבל בגילך זה לא קל. מי שיגע וחוטף ממך לא קל. תודי את פוחדת, זה לא קל. כמה רצית להמשיך כמעט, חבל. זה לא קל. את פותחת את הראש עם איזה ספר, מחברת את המילים לדמיונות. הפסיכולוג שלך עומד, עושה לך